אנחנו רוצים לדבר עם יוותר קיפניס, אחראי בצוות החירום של הקיבוץ, שלום יוותר. שלום לך. אז עוד לפני שאנחנו ממש נכנסים לאופי העבודה ומה זה הסיירת שלכם, עד כמה באמת הסיפור הזה של הבלונים והשרפות נמשך? טוב, חבל שאמרת באמת שזה ירד, כי זה נמשך בדיוק באותו מידה. לא, לא הופחת. לא פחת השיגור, לא פחת... לא פחת. השרפות אולי פחתו קצת, כי יש פחות מה שיישרף. כן, אנחנו רואים את השטח האכזרי הזה מאחוריך, אז... ואז מה, התגייסתם בקיבוץ, אנשים ש... שהם לא רק שישי. הבאים כדי להגן על מה שנשאר? כן. אנחנו אה, כל הזמן אה, מוכנים לכבות שרפות, אנחנו מרגישים שזה שטח שלנו, שזה ה... מורשת שלנו, ואנחנו לא מוכנים לוותר על זה לטובת שריפות. כן, ויש לכם איזה... אז ש... מה שעשינו, כן. הכנו. כן, אביתר. Uh, יש מתנדבים שיושבים עם uh, uh, ציוד כיבוי, שיש לנו מהמועצה, או שהרשות הטבע והגנים, uh, ופשוט יוצאים לכל uh, שריפה הכי קטנה, בשביל לכבות אותה כשהיא עוד קטנה. יש לכם בעצם איזושהי רשימת וואטסאפ שאתה מנהל. וזה ממש עובד כמו אנשי השומר ב בראשית שנותיה של המדינה ולפני זה. אתם מנהלים רשימת תורנויות או אנחנו מנהלים רשימת תורנויות, זה התפקיד שלי, אני לא יוצא לשטח, אני לא יכול. יש ממש מנהל חפ"ק, זה חגי. יש לנו תורנים שכל יום אנחנו מסדרים אותם. השרפות, פעם היו מתחילות מ-11 וחצי, אז מ-11 מתחילים, כל הציוד מוכן. ועד לפעמים שמונה בערב אנחנו רצים אחרי שריפות, אנחנו משתפים פעולה עם קק"ל, אבל הבעיה העיקרית זה שאין פה שום גורם מתכלל, גורם אחראי ש שמרכז את כל העניין הזה של השריפות. כן. את, כמה תוכלו לשאת? אתה אומר אין פה שום גורם אחראי, אתם עושים את זה בעצמכם. כמה זמן לא תחזיקו מעמד? אנחנו נחזיק מעמד. עד שלא יהיה מה לשרוף יותר. אבל אנחנו מצפים ש... שזה ייגמר הרבה לפני. אז זאת אומרת, שמישהו ייקח אחריות על העניין הזה, שלא אנחנו נהיה אחראים על תורנויות, שלא אנחנו נהיה אחראים... הצבא עוזר לנו קצת בתצפיות, אבל ביום שני, אם כאן זה הדפוס שלנו, על... על גג הדפוס יש תצפית, ביום שני היחידת מילואים הולכת, ולא ברור אם יבוא מישהו אחר שיהיה בתצפיות האלה. אז עוד פעם, אנחנו עכשיו נצטרך ל... למנות אה, תורנים שישבו גם על הגג ויצפו ב... בשריפות. עד כמה המצב הזה מייאש? המצב הוא מייאש, אבל אה, אנחנו לא מצפים שחס וחלילה יצאו למלחמה בעזה בגלל העניין הזה, אבל המדינה צריכה לקחת על זה אחריות. ולהגיד, כן, <coughs> זה שלנו, זה לא, קוראים לזה טרור העפיפונים. למה, למה קוראים לזה טרור? זו מדינה אה, שכנה, רצועת עזה, אה, שולחת, כמו אה, שהיא שולחת קסאמים, אה, היא שולחת עפיפוני תבערה. כן. למה הצבא והמדינה לא לוקחים על זה אחריות? שאלה טובה, ונקווה שמישהו יספק לכם גם את התשובות. אביתר קיפניס, nice. תודה רבה לכם, ותמשיכו לעשות את העבודה שהתנדבתם לעשות. תודה לכם שאתם מסקרים את זה, ותבדקו ות, כל יום כמה שריפות יש, ואל תגידו שירד פחת הכמויות כן. שלהם. הוא צריך להגיד את זה, השרים בקבינט אומרים, הכתבים שלנו עושים את עבודתם נאמנה. אבל תודה רבה לך, אביתר רגב. אוקיי.